מסכת חולין, דף קד, נתחיל בדף קג, עמוד ב למטה, תחילת פרק חדש, כל הבשר. אומרת המשנה, כל הבשר אסור לבשל בחלב. כל סוגי הבשר אסור לבשל אותם בחלב. זאת אומרת, המשנה מחדשת שאף פי שבתורה מקור דין בשר בחלב כתוב בפסוק לא תבשל גדי בחלב אמו. גדי זה רק בהמה. אומרת לנו המשנה, זה לא רק די, אלא כל סוגי הבשר, בין של בהמה, בין של חיה, בין של עוף, אסור לבשל עם חלב. הגמרא תדון, אם זה דאורייתא, מה דרבנן, יש פה חילוקים. חוץ מבשר דגים וחגבים. בשר דגים וחגבים לא נקרא בשר, ולכן אין בעיה לבשל אותו עם חלב. עוד דין, ואסור להעלות עם הגבינה על השולחן. לא רק שאסור לבשל בשר עם חלב, שזה מדין תורה, בבהמה בוודאי, נראה בהמשך בשאר הסוגים, אלא גם אסור לשים על השולחן ביחד בשר עם חלב או עם גבינה. למה אומר רש"י? שמא יבוא לאכול אותם, על ידי שהם יגעו אחד בשני ויבלעו אחד מהשני, והוא יאכל את זה ויעבור על האיסור. ולכן גזרו מדרבנן לא להעלות בשר עם גבינה על השולחן, חוץ מבשר דגים וחגבים. גם בעניין הזה, אם זה דגים וחגבים, מותר. דין שלישי ואחרון אומרת המשנה, הנודר מן הבשר, מותר בבשר דגים וחגבים. אדם שנדר מבשר, אמר קונם בשר עליי, אז הוא אסור באכילת בשר בהמה, חיה ועוף, כולם בכלל בשר, אבל הוא מותר לאכול דגים וחגבים, כי הם לא נקראים בשר. אומר רש"י, בדין הזה הולכים אחר לשון בני אדם. אדם שאומר בשר, מה כוונתו? כוונתו לבשר חיה, בהמה ועוף. אבל דגים וחגבים לא נקראים בשם בשר, ולכן דעתו בנדר לא הייתה גם עליהם. אומרת הגמרא, העוף אסור מדאורייתא. כשהמשנה מתחילה ואומרת, כל הבשר אסור לבשל בחלב, חוץ מדגים וחגבים. זאת אומרת שכל מה שאסורי כוללת אותו בכלל אחד. משמע שהכל דאורייתא. ודאי הרי שבשר בהמה הוא דאורייתא. דגים וחיה שלא כתוב בפירוש, כתוב גדי בחלב אמו, אני לא יודע, אבל כשמשנה כוללת הכל ביחד, כל הבשר אסור, משמע שהכל דאורייתא. כמן, כמו מי התנא הזה מדבר, דלא כרבי עקיבא. למה? דהי רבי עקיבא אמר, חייב העוף אינו מן התורה. רבי עקיבא סובר שבתורה כתוב גדי, גדי זה בהמה, נראה את זה בהמשך בדף קי"ג בעזרת השם, וחייב העוף שזה לא בהמה, זה לא אסור מהתורה, זה רק מדרבנן. אז המשנה שלנו היא לא כרבי עקיבא. אם ככה שואלת הגמרא, זה ההתחלה של השאלה, אימא סיפא, תמשיך את המשך המשנה, סיום המשנה, הקטע השלישי, הנודר מן הבשר מותר בבשר דגים וחגבים. זאת אומרת, רק דגים וחגבים הם לא בכלל בשר, אבל חיה ועוף כן בכלל בשר. העוף אסור, זאת אומרת שבשר עוף נקרא בכלל בשר, כשאדם נודר מבשר הוא כולל עוף בזה. עתן לרבי עקיבא, זה רק לפי רבי עקיבא ולא לפי חכמים שחולקים עליו, למה? דאמר כל מין לדמים לחלה שליח בר מינהו. רבי עקיבא יש לו כלל בלכות נדרים, איך יודעים מה נקרא מינו של הדבר ומה נקרא לא בן מינו? כל דבר שהשליח נמלח עליו נקרא בן מינו, מה ששליח לא נמלח עליו לא נקרא בן מינו, ובוא נראה מה הכוונה לפי הדוגמה שהגמרא תביא מברייתא, דתניא. הנודר מן הירק, אדם שאמר קונם ירק עליי, אני אוסר עליי אכילת ירק, מותר בדלוין. דלוין הוא יכול לאכול, דלת זה לא נקרא ירק בלשון בני אדם. ורבי עקיבא אוסר, אומר זה כן ירק. אמרו לו לרבי עקיבא, חכמים מקשים עליו, והלא אומר אדם לשלוחו, קח לנו ירק. בוא נאמר דוגמה, אדם ישלח שליח לשוק, לך תקנה לי ירק, לנו או לי ירק. והוא אומר, אם השליח ילך לשוק ויראה שאין ירקות, יהיה רק דלעת, מה הוא יגיד? לא מצאתי אלא דלוין. הוא יחזור לבעל הבית, הוא לא יקנה דלעת אוטומטית. הוא יחזור לבעל הבית ויגיד, תשמע, לא היה ירקות, אבל היה דלעת, אתה רוצה דלעת? זאת אומרת שדלעת זה לא ירק. הרי אם היה מוצא איזה ירק, חסה, משהו שהוא ירק, הוא היה קונה. הוא לא היה שואל, התכוונת או לא התכוונת. כשהוא חוזר לשאול, אומרים חכמים בעצם, זה מראה שזה לא. ממין מה ששלחת אותי להביא לך, ולכן אני חוזר ושואל. אמר להן, רבי עקיבא ענה להם, כן הדבר, יפה מאוד, בדיוק ממה שאמרתם מזה אני מביא ראיה. כלום אומר לו, מצאתי אלא קטנית. אני שואל אתכם בחזרה, אומר רבי עקיבא, אם הוא לא היה מוצא גם לא דלעת, רק קטניות, חומוס, שועית, האם הוא היה חוזר לבעל הבית ואומר, תשמע, לא מצאתי ירקות, אתה רוצה שועית, רוצה חומוס? הוא לא היה שואל, נכון? למה? אלא שדלויים בכלל ירק, ואין קטנית בכלל ירק. דלויים הם בכלל ירק. זה שבעצמו שהוא בא ושואל, האם אתה רוצה דלת? זאת אומרת שהוא מבין שכשאמר בעל בית ירק,
זה כן קצת כולל דלת, נכון שזה לא 100%, אבל זה כן כולל. עובדה שדברים שלא קשורים בכלל, ירק, כמו קטניות, הוא לא שואל בכלל. אז בעצם, חכמים סוברים שדבר שהשליח צריך לשאול עליו, סימן שהוא לא חלק ממה שאתה אמרת. ואילו רבי עקיבא אומר, אדרבה, זה שהוא שאל עליו, מראה שהוא כן קשור, אם הוא לא היה שואל בכלל. אם זה לא היה קשור, הוא לא היה שואל בכלל. עכשיו, לפי זה, בכל מקום שיש לנו דבר, שאני לא יודע אם הוא דומה למה שאמרתי, או לא דומה למה שאמרתי, לפי רבי עקיבא, אם שליח שואל על הדבר הזה, סימן שהוא כן חלק מזה. אצלנו לגבי בשר, אדם ישלח שליח לשוק, לך תביא לי בשר, הוא ילך לשוק ולא ימצא בשר בהמה. מה הוא יעשה? הוא לא יקנה בשר עוף אוטומטית. הוא יחזור לבעל בית, יגיד, תשמע, לא היה בשר בהמה. אתה רוצה עוף? זאת אומרת, לפי חכמים, זה כבר לא בכלל בשר, כי ברגע שהוא צריך לשאול, אז זה לא בכלל. ואילו לפי רבי עקיבא, אדרבה, זה שהוא שואל על עוף, מראה שזה כן בכלל. על דגים למשל, הוא לא ישאל, כי זה לא בכלל זה. בדרך אגב, נזכיר שהתוספות פה למעלה, דיבור המתחיל הנודר, מוכיח שבמקומות אחרים הגמרא כן נקטה שגם דגים הם בכלל של בשר, ותרצה תירוצים אחרים. כאן הגמרא אבל נוקטת שדגים בכלל לא, רק עוף. בכל אופן לענייננו, מה יוצא לנו עכשיו? ראי שהרבנן וספר רבי עקיבא, אז יוצא שההתחלה זה חכמים, כי תחילת המשנה מתחילה שכל הבשר אסור מדאורייתא לבשל בחלב, זה לא כמו רבי עקיבא, לפי רבי עקיבא, עוף וחיה זה מדרבנן. אבל ההמשך שאומר שמי שנדר מבשר אסור גם בעוף, זה רק לפי רבי עקיבא. כי לפי רבי עקיבא, כיוון שהשליח ישאל על העוף, זה בכלל בשר, לפי חכמים זה לא בכלל, אז ראי שהרבנן וספר רבי עקיבא, אמר רבי יוסף, רבי, זה לא רבנן ולא רבי עקיבא, זה בעצם רבי. רבי אמר את המשנה הזאת בסתם, ונסיב להליב את תנאי, ורבי עצמו לקח את זה לשתי שיטות של תנאים. למה? כי רבי עצמו סבר פעם ככה, פעם ככה, בנדרים סבר לה כרבי עקיבא, ולכן הוא סתם כרבי עקיבא בנושא הזה, בבשר וחלב סבר לה כרבנן. ולכן הוא סתם בנושא של בשר וחלב, שזה הכל מדאורייתא, כדעת חכמים. רב אשי אמר, כולה רבי עקיבא. רבי אשר אומר, תשמע, אל תגיד שזה רבי. המשנה זה רבי עקיבא. אז הסוף מסתדר לך. הנודר מן הבשר אסור בעוף, כרבי עקיבא, שיושע שליח ישאל על זה, זה בכלל בשר. מה הקושיה שלך? למה בהתחלה כתוב כל הבשר אסור לבשל בחלב, ואתה מבין שהכוונה מדאורייתא? מי אמר? ואחי כאמר, אני אסביר לך את המשנה בצורה אחרת. כל הבשר אסור לבשל בחלב, זה המסקנה שזה אסור. אבל האם זה דאורייתא או דרבנן? לא ברור. מהן מדברי תורה ומהן מדברי סופרים. חוץ מבשר דגים וחגבים שאינם לא מדברי תורה ולא מדברי סופרים, ממילא אין פה שום קושייה. המשנה לא אמרה שהכל מדאורייתא, יש דאורייתא, כמו בשר בהמה, ויש מדברי סופרים, חיה ועוף. הגמרא ממשיכה, ואסור להעלות וכו'. מה היה כתוב במשנה, בקטע השני האמצעי שלא הזכרנו אותו עד עכשיו, שאסור להעלות בשר עם גבינה ביחד על השולחן. אומרת הגמרא, אמר רב יוסף, מזה מה אני מבין? שמע מינה בשר עוף בחלב דאורייתא. מזה אני מבין, כתירוץ שהיה של רב יוסף מקודם, שהמשנה היא כדעת רבי, והוא סתם כדעת חכמים, שהכל מדאורייתא. אתה לא יכול לתרץ לי כמו שרב אשי אמר, שהמשנה זה רבי עקיבא, והוא התכוון שחלק דאורייתא חלק דרבנן. למה? כי אם הוא סובר שעוף זה דרבנן, דיסל כדעתך דרבנן, אכילה גוף הגזרה ואנה נגזר העלאת או אכילה, הרי אכילת בשר עוף בחלב לפי רבי עקיבא היא גופה דרבנן, ואנחנו גם נגזור לו להעלות את זה משום שמה יאכל, הרי אם לאכול אסור רק מדרבנן, אז איך הם גוזרים גזרה לגזרה? הם אומרים אל תעלה בכלל בשר עוף עם גבינה על השולחן, שמה תאכל, רגע ואם אני אוכל זה גם יהיה איסור רק מדרבנן, אז זה גזרה דרבנן על גזרה דרבנן, לא גוזרים גזרה על גזרה. אלא מכאן מוכח שבשר עוף זה דאורייתא. ולכן המשנה אומרת, אל תעלה אותו על השולחן עם גבינה, שמא תבוא לאיסור דאורייתא. אז מכאן ראיה יותר לשיטה לתירוץ של רב יוסף, ולא לתירוץ של רב אשי. בעצם רב יוסף מביא לנו ראיה לדבריו. שואלת הגמרא, ומנת תמרה דלא גזרינה גזרה לגזרה. מניין אנחנו אומרים בכלל שלא גוזרים גזרה לגזרה. נכון שהגמרא בהרבה מקומות אומרת, לא גוזרים גזירה לגזירה. אבל הגמרא רוצה לברר בעצם אם יש לזה מקור, בפרט במקום כזה שתכף נראה שזה קצת יותר קרוב מסתם גזירה לגזירה. אומרת הגמרא, דתנן, יש לנו משנה, שמזה אני אוכיח לך את הדין. משנה מסכת חלה, חלה תחוצה לארץ, חלה שהופרשה בחול. מדין תורה, מצוות חלה היא מצווה תלויה בארץ. רבנן גזרו, גם בחוץ לארץ צריך להפריש חלה. אבל חלת חוץ לארץ,
היות שהיא רק מדרבנן, אז ממילא האיסור שישראל יאכל ממנה, כי חלה הרי תרומה לכהן ואסור לישראל לאכול ממנה, הוא רק מדרבנן. חלת הארץ לעומת זאת, חלה שמפרישים מתבואה ומלחם שעושים בארץ, הוא דאורייתא והוא תרומה ממש ואסור לזרים כמו כל תרומה וקודשים. אז אומרת המשנה, חלת חוץ על הארץ, נאכלת עם הזר על השולחן. מותר לכהן לאכול אותה עם זר, כלומר עם ישראל על השולחן. חלת ארץ ישראל שהיא אסורה מדאורייתא, אסור לאכול ביחד על השולחן. שמא יבוא בטעות הישראל ויאכל ממה שאסור לו, אבל חלת חוץ לארץ שהיא מדרבנן, אין איסור לאכול אותה על השולחן ביחד עם ישראל, גם אם בטעות הוא יאכל, אז זה אסור רק מדרבנן, מילא הם לא גזרו במצב כזה. וניתנת לכל כהן שירצה. אותו דבר, מותר לתת אותו לכל כהן שירצה. אומר רש"י, אפילו לעם הארץ שאין משמר בטהרם, הוא לא שומר דיני טהרה, מותר לתת לו. מה שאין כן בחלת הארץ, דכתיב בדברי הימים, לתת מנת לכהנים למחזיקים בתורת השם. מחזיקים יש להם מנת ולא שאין מחזיקים. מי שלא שומר תורה ומצוות ולא שומר דיני טומאה וטהרה, אסור לתת לו חלה שהיא דאורייתא. אבל פה לא גזרו בדרבנן. מה אנחנו רואים מזה? שבדבר דרבנן לא גוזרים על העת או אכילה. הרי פה מה הדין? היות שחלת חוץ לארץ היא רק דרבנן. למה היא דרבנן? שמה יבואו לזלזל בחלת ארץ ישראל, גזרו חלת חוץ לארץ. ממילא אם עכשיו אני גם אגזור שלא לאכול אותה עם זר, זה גזרה על גזרה. אל תאכל אותה עם זר על השולחן, שמה הזר יאכל מהחלה. ואם הוא יאכל מהחלה, זה גזרה שמה יאכל חלת ארץ ישראל. זאת אומרת שזה גזרה על גזרה, הנה אתה רואה שלא גוזרים, ולכן מותר לאכול אותה עם הזר על השולחן. אז הנה ראיה שלא גוזרים גזרה לגזרה. אז ממילא אומר רבי יוסף, מכאן ראיה שהמשנה שלנו מתכוונת שבשר עוף הוא דאורייתא, כמו היה דרבנן, לא ייתכן שיגזרו גזרה על גזרה. אסור לאכול עוף רק מדרבנן, ואסור גם לאכול אותו, לעלות אותו על השולחן עם גבינה מדרבנן. הרי מה יקרה? שמה אני אבוא לאכול אותו בסוף עם גבינה? נו, זה גם רק גזרה דרבנן, שמה יבוא לאכול בשר עם גבינה. אז לכן זה גזרה לגזרה, ולא ייתכן לעשות דבר כזה. אומרת הגמרא לא. אמר לאביי, זה לא ראיה בכלל. זה לא דומה המקרים, למה? בשלמה, אם היית אומר לי, יש מועינן חלת חוץ על הארץ בארץ, אם היית מדבר איתי על מצב של אדם שאוכל חלת חוץ לארץ בארץ ישראל, דאיקה למגזר משום חלת הארץ, דאורייתא, שפה הגזרה יש לה תוקף, יש לה גם משמעות, כי אם אתה אוכל בארץ ישראל חלת חוץ לארץ, זה ממש איסור, גזרה שמא תבוא לאכול באותה צורה גם חלת ארץ ישראל שהיא דאורייתא, ולא גזרינן. ואם היית מוכיח לי שאף על פי כן לא גזרו, יקל למי שמאמינה שלא גוזרים גזרה לגזרה. הייתי לומד מזה. זאת אומרת, אם עכשיו כהן גר בארץ ישראל, ויש לו חלת ארץ ישראל, ויש לו גם חלת חוץ לארץ, והיית אומר לי, חלת חוץ לארץ מותר לאכול עם זר על השולחן בארץ ישראל, הייתי אומר לך, זה ראיה טובה שלא גוזרים גזרה לגזרה. הנה אתה רואה שמותר לאכול חלת חוץ לארץ על השולחן, ולא חששו שמא ישראל יאכל. למה? כי היא רק גזרה גזרה. אבל עכשיו, אל החוץ לארץ, מדלג על מי גזרו, אבל עכשיו מה שהמשנה אומרת זה שבחוץ לארץ מותר, בחוץ לארץ אין להם בכלל חלת ארץ ישראל, הגזרה אצלהם היא מאוד רחוקה. מה תגיד לי, אם אני אוכל עם זר על השולחן את חלת חוץ לארץ, אז הוא יבוא לאכול מזה, ואז מה? הוא יבוא פעם אחרת לאכול חלת ארץ ישראל? איך יהיה לו? אנחנו גרים בחול, אין לנו חלת ארץ ישראל פה במקום. אז ממילא בחול לא שייך, הגזרה היא כל כך רחוקה, לכן לא גזרו. אבל יכול באמת להיות, אומר אביי, שבארץ ישראל אסור לאכול עם זר על השולחן גם חלת חוץ לארץ, זה המשנה לא אמרה. אם זה המשנה הייתה אומרת, הייתי אומר לך זה ראיה, אבל זה המשנה לא אמרה. אבל אחה, אבל אצלנו לעומת זאת בבשר וחלב ובשר עוף, אישרית ללעשו כעוף וגבינה, אם תתיר לו להעלות עוף עם גבינה, עתי לעשו כבשר וגבינה, ומאכל בשר וחלב דאורייתא. הוא יבוא מהר מאוד להעלות גם בשר בהמה עם גבינה, ויבוא לאכול בשר וחלב מדאורייתא. אומר רש"י, בעצם הגזרה בבשר וחלב, בבשר ועוף, אף אגב זה לא יבא אלא למגזר העלאתו עתו אכילתו, איקה למגזר העלאתו עתו העלאת ואכילת בשר בהמה. בעצם התהליך הוא לא, אני גוזר לא להעלות בשר עוף עם גבינה, שמא תבוא לאכול אותו, ותבוא לאכול אחר כך בשר בהמה עם גבינה. זה באמת גזרה לגזרה. לא, הגזרה היא אחרת. אל תעלה בשר עוף עם גבינה, שמא תבוא להעלות בשר בהמה עם גבינה, שזה כבר ממש איסור דחימסיק לו, היינו אכילת, אם תעלה בשר בהמה עם גבינה, אתה תבוא ממש לאכול, זה לא גזרה דרבנן, זה יותר מגזרה דרבנן, זה כמעט 99% של איסור כבר. אז ממילא הדרך היא אחרת. אסור להעלות עוף עם גבינה על השולחן, שמא תבוא להעלות
בשר עם גבינה על השולחן, בשר בהמה, ואז תבוא לאכול את זה ממש, וזה כבר גוף האיסור. לכן גזרו, וזה לא דומה בכלל למקרה של חלת חוץ לארץ. מה תקיף לרב ששת? אומר רב ששת, רגע, אני לא מבין. ונגיד שהוא יעלה בשר בהמה עם גבינה. סוף סוף צונן בצוננו. הרי איסור בשר וחלה זה לא תבשל גדי בחלב אמו. אסור לבשל, ואחרי הבישול אסור לאכול את מה שהתבשל. אבל אם אתה אוכל את זה צונן עם צונן, זה לא איסור תורה. זה גם בעצמו איסור דרבנן. אז ממילא, בוא נגיד שהוא יעלה עוף עם גבינה. ובטעות, אחרי זה... הגזרה היא שמה, הוא יבוא להעלות בשר בהמה עם גבינה, ומה, והוא יאכל את זה גם? זה עדיין יהיה רק דרבנן, כי זה לא יתבשל ביחד, זה צונן בצונן. אמר הבא, היא הגזרה שמה יעלה באילפס רותח. לא, אתה צודק, הגזרה היא לא שמה הוא יעלה בשר קר עם גבינה קרה ויוכל, אלא שמה הוא יעלה את זה באילפס רותח. ישימו לו צלחת מרק, והוא ישים שם בשר, או שיש שם בשר, והוא ישים שם חלב ביחד, ושמה כבר רותח, זה בעיה. אומרת הגמרא, סוף סוף כלי שני הוא. גם אם נגיד שישים לו צלחת מרק, זה כלי שני. וכלי שני אינו מבשל, כלל בידינו. כלי שני לא מבשל, כלי שני. המרק, לדוגמה, עם הבשר, התבשל בסיר, זה נקרא כלי ראשון. העבירו את המרק לצלחת של האדם שאוכל, זה כלי שני. כלי שני לא מבשל, אז ממילא זה כמו צונן בצונן, אז זה עדיין דרבנן, אין בזה איסור דאורייתא. אלא אומרת הגמרא, הגזרה שמה יעלה באילפס ראשון, אתה צודק, הגזרה היא שמה הוא יעלה בשר בהמה עם גבינה באילפס רותח, שזה בשביל לדוגמה, יביאו את הסיר מרק מהאש איכשהו כלי ראשון ויכניסו בו גבינה בטעות, יביאו אותו לשולחן ויכניסו את הגבינה שתהיה לשולחן, זה הגזרה, זה ממש איסור דאורייתא, ובגלל זה גזרו לא לעלות בשר עם גבינה, ובגלל זה גזרו גם לא לעלות עוף עם גבינה, כי זה מאוד קרוב להגיע לאיסור הזה. אומרת המשנה, העוף עולה עם הגבינה לשולחן ואינו נאכל, דברי בית שמאי, ובית הלל אומרים לא עולה ולא נאכל. בעצם מה שעד עכשיו דיברנו לגבי עוף עם גבינה, יש בזה מחלוקת. מה שהמשנה בהתחלה סתמה כבית הלל, עכשיו מסבירים לנו שהעוף עולה עם הגבינה לשולחן ולא נאכל, דברי בית שמאי. בית שמאי אומרים אין בעיה לעלות עוף עם גבינה, היות שזה לא איסור דאורייתא, אין בזה בעיה. ובית הלל אומרים לא עולה ולא נאכל, אסור להעלות את זה לשולחן, ובטח ובטח שגם אסור לאכול את זה ביחד. אמר רבי יוסי, זו מקולה בית שמיים וחומרי בית הלל. בעצם מה שאנחנו רואים פה, זה דבר שבית שמיים מקילים בו, ובית הלל מחמירים בו. במסכת עדויות, המשנה מונה, רבי יוסי בעצמו שם מונה, את כל הדברים שבית שמיים מקילים, ובית הלל מחמירים. בדרך כלל זה הפוך בכל השס. יש כמה מקומות יחידים שבית שמיים מקילים ובית הלל מחמירים. ורבי יוסי, גם זה פה, זה קולה בית שמיים וחומרי בית הלל. הגמרא תשאל, בעצם, אז מה הוא חולק על תנא קמא? כי תנא קמא, זה מה שהוא אומר, שבית שמאי מקילים בית הלל מחמירים. מה רבי יוסי בא ואומר, לא, מה פתאום, זה כולה בית שמאי בית הלל. אתה אומר אותו דבר, הגמרא תברר את זה. ממשיכה המשנה ואומרת, באיזה שולחן אמרו? איזה שולחן דיברו שאסור להעלות גבינה עם עוף או גבינה עם בשר? בשולחן שאוכל עליו. זה מדובר בשולחן שבו יושבים האנשים ואוכלים, ואז מתוך שהידיים משמשים בכל דבר, ומביאים סלטים וצלחות ואוכלים, יכולים בטעות להתבלבל ולאכול בשר עם חלב, או להניח אותם או לשים אותם בסיר אחד או בצלחת אחת. אבל בשולחן שסודר עליו את התבשיל, אם יש איזה שולחן צדדי כזה שבו מסדרים, כמו למשל בזמננו בשיש, במטבח, מקום שמסדרים תבשילים, ויש רק אדם אחד שם בדרך כלל שאחראי, זה לא הרבה סועדים והרבה אנשים שמתעסקים, וגם פחות ההתעסקות היא פחות תמידית, נותן זה בצד זה ואינו חושש. שם אין בעיה לשים בשר בצד גבינה, כמובן שלא ייגעו בהרחקה ביניהם, אבל אין חשש שבטעות יבואו לערב אותם, כי הבן אדם זוכר מה שהוא עושה, זה לא כמו שולחן ותוך כדי אכילה, שעלולים בטעות לשכוח ולערבב את זה. לכן במקום שזה שולחן ההגשה, אין בעיה לשים שם בשר וגבינה באותו שולחן, כמובן בהרחקה. אומרת הגמרא, רבי יוסי היינו תנא קמא. מה חידש רבי יוסי? מה הוא חולק פה? כשהוא אומר, רבי יוסי אומר, זו מקולה בית שמיים וחומרי בית הלל. זה בדיוק מה שתנא קמא אמר. תנא קמא אמר שבית שמיים מקילים שעוף עולה עם גבינה על השולחן, ובית הלל מחמירים. מה רבי יוסי בעצם חולק או מחדש פה? וכי תמה אכילה גוף האיקה ביניים. אם תגיד לי, כן, יש פה מחלוקת, שים לב, יש מחלוקת לגבי אכילת עוף עם גבינה. דקאמר תנא קמא בעלה כמפלגה באכילה לא פליגה. כי הרי תנא קמא מה אומר? שבית שמאי אומרים עוף עולה עם גבינה על השולחן, אבל אינו נאכל. בית הלל אומרים לא עולה ולא נאכל. זאת אומרת, שניהם מודים שלא נאכל, רק בית שמאי מקילים שעולה על השולחן. ואמר לרבי יוסי, אכילה גופה מקולה בית שמאי ומחומרי בית הלל.
וכשרבי יוסי אומר זו מקולה בית שמאי, הוא מתכוון גם האכילה היא קולה בית שמאי. אל תגיד שבית שמאי מחמירים שלאכול הם מודים שאסור. לא, הם מקילים גם לאכול. זאת אומרת, צריך להגיד ככה, בית שמאי אומרים אוף עולה עם גבינה על השולחן ונאכל עם הגבינה על השולחן, ובית שמאי לא, בית הלל מחמירים. אז אולי זה המחלוקת ביניהם? לא יכול להיות. והתניא, הרי יש לנו ברייתא, הגרסה היותר נכונה פה זה והתנן, ככה המסורת הש"ס מתקן, והתנן כי בעצם זה משנה במסכת עדויות. רבי יוסי אומר שישה דברים מקולה בית שמיים ומחומרי בית הלל, וזו אחת מהן, כבר לא מביאה את כל מה שהמשנה שם מביאה, עוד הרבה דברים, עוד חמש דברים, אבל אחת מהם זה עוף עולה עם הגבינה על השולחן ואינו נאכל דברי בית שמיים, ובית הלל אומרים לא עולה ולא נאכל. בעצם רואים פה שרבי יוסי מודה שתנא קמא אצלנו צודק, שבית שמיים מקילים רק בעלה, לא באכילה. אומרת הגמרא, אלא מה רבי יוסי רצה להגיד לנו פה? הקמא השמנן, מן תנא קמא רבי יוסי. בעצם כל מה שהמשנה רצה להגיד לנו, שרבי יוסי הוא עצמו תנא קמא. היא אמרה את הדין של תנא קמא בלי להגיד מי זה. ואז היא לא רצתה להשאיר אותנו ככה שלא נדע מי אמר את זה. אז היא באה ואמרה לנו, אמר רבי יוסי, שתדע. רבי יוסי זה שאמר את זה, מה הוא אמר? זו מקולה בית שמאי ומחומרי בית הלל. תסתכל במסכת עדויות, תראה שזה אחד מהדברים של קולה בית שמיים וחומרי בית הלל, רק להגיד לנו שזה רבי יוסי אמר. ומה הסיבה? למה כל כך חשוב להגיד לנו שזה רבי יוסי? כל האומר דבר בשם אמרו מביא גאולה לעולם. אדם שאומר דבר בשם מי שאמר אותו, מביא גאולה. איך יודעים? שנאמר ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, וזה מה שגרם לכל הנס שהיה שם, כי אם המלך לא היה יודע שמרדכי אמר את זה, זה לא היה נכתב בספר הזיכרונות, וכו' לכל מה שהתגלגל אחר כך שהוא קרא וכיבד את מרדכי בגלל זה. רואים שהאומר דבר בשם אמרו מביא גאולה לעולם. לפני שנמשיך רק נעמוד על נקודה. נכון שהתנא היה יכול בעצם לשנות את המשנה. במקום להגיד אחרי זה, אמר רבי יוסי זו מקולה, יכול להגיד, להכניס בתחילת המשנה, אמר רבי יוסי עוף עולה עם הגבינה. אז אומר רש"י, התנא שכח ולא הזכיר את שמו בתחילה, ולכן אחר כך הוא חזר והזכיר את שמו בהמשך כאמר רבי יוסי זו מקולה בית שמאי. למה לא תקנו את המשנה? רש"י לא אומר, אבל בהרבה מקומות רש"י, רש"י מסביר את זה, ומשנה לא זזה ממקומה, לא רצו לשנות. למה? כי היות שלמדו את המשניות בעל פה, ואנשים זכרו סדר מסוים, ברגע שמשנים להם זה מבלבל מאוד. לכן לא רצו לשנות את המשנה שכבר קיימת. הוסיפו אחריה תוספת. המשנה הקיימת תזכור, זה הנוסח. תוסיף אחריה, אמר רבי יוסי, ותדע שרבי יוסי אמר את זה. טוב. ממשיכה הגמרא, תנא אגרא חמוה דרבי אבא. שנה, אגרא, ככה יש שמו של אותו חכם, חמיו של רבי אבא. מהו שנה בברייתא? עוף וגבינה נאכלים באפיקורן. עוף וגבינה, אפשר לאכול אותם באפיקורן, אומר רש"י, דרך הפקר, שאינו נזהר בהם, לא צריך להיזהר. הוא טען אלה, הוא שנה את הברייתא, והוא אמר לה, והוא גם אמר ופירש מסברה של עצמו, מה הפשט באפיקורן בהפקר? בלא נטילת ידיים ובלא קינוח הפה. לא צריך נטילת ידיים וקינוח הפה בין עוף לגבינה. נכון שבימינו זה קצת תמוע, היות שאנחנו רגילים היום להמתין 6 שעות בין עוף לגבינה, ולכן ממילא לא שייך להגיד בלא נטילת ידיים ובלא קינוח הפה, אבל בדף הבא נראה בעזרת השם, שמעיקר הדין זה לא היה חובה להמתין כל כמה שעות, ויש גם שיטות שלא צריך כל כך הרבה שעות, ולכן פה הגמרא מדברת כרגע על עיקר הדין. עיקר הדין אסור לאכול עוף וגבינה ביחד, ומה שמחדש לנו עכשיו אגרא חמוה דרבי אבא בברייתא, שהוא מסביר שלא צריך נטילת ידיים וקינוח הפה ביניהם, מותר לאכול עוף ואחריו גבינה, או להפך, גבינה ואחריו עוף, בלא צריך בין ידיים ובקינוח הפה. נראה בעזרת השם בסוף הדף, בדף הבא, מה הפירוש של קינוח ומה הפירוש של נטילת ידיים. מספר את הגמרא, רבי יצחק ברד רב משרשיא איקלה לבי רב אשי. נקלע לבית של רב אשי, איתולי גבינה אכל, הביאו לו לאכול גבינה והוא אכל, איתולי ביסרה אכל, ולא מש הידה, הוא לא נטל ידיים בין הגבינה לבשר. אמרו לו, והתנא אגרא חמוה דרבי אבא, הרי שנה אגרא חמוה דרבי אבא, בברייתא שראינו מקודם, עוף וגבינה נאכלים באפיקורן, עוף וגבינה אפשר לאכול אותם בהפקר, ללא צורך בהפרדה ביניהם, בין נטילת ידיים וקינוח הפה כמו שראינו מקודם. אבל מה מדייקים מזה? עוף וגבינה אין, בשר וגבינה לא, זה דווקא בעוף וגבינה. אתה פה אכלת בשר וגבינה, או יותר נכון, הוא אכל קודם גבינה ואחרי הבשר, ולא נטלת ידיים ביניהם. אמר להו, אנה מילה בליליה, אמר להם, נכון, אתם צודקים, אבל זה דווקא בלילה ההלכה הזו שצריך ליטול ידיים ביניהם. אבל ביממה, החזינה, ביום, הנה אני רואה מה יש לי בידיים, למה צריך ליטול אותם, למה צריך לשטוף אותם.
קינוח הפה זה עניין אחר. באמת להוציא ולשטוף את מה שנשאר בפה, נשאר טעם, נשאר כל מיני דברים, אבל בידיים, אני רואה שהיד שלי נקייה, לא נשאר עליה שום דבר. למה אני צריך דווקא לשטוף ידיים? בלילה שלא רואים, תשטוף, תיטול ידיים. ביום אין צורך בנטילת ידיים. הגמרא מביאה עוד ברייתא, נתחיל אותה, תניא, בית שמאי אומרים מקנח ובית הלל אומרים מדיח. בית שמאי אומרים צריך קינוח, קינוח הכוונה לפה, בית הלל אומרים צריך הדחה, להדיח את הפה בין בשר לגבינה. הגמרא בדף הבא מבררת באריכות מה בדיוק הכוונה, ולכן ההסבר של הברייתא הזאת יהיה בדף הבא.